לשידוך מאת חנה אזולאי אספרי. מספר על שתי אחיות מבית חרדי. חיה, הבכורה, בצלה לשידוך, ורחל עומדת להטיח בסוד נורא. דיאלוג נוקב ביניהם הוביל להחלטה אמיצה. משחק והפקה, אגת סול בתפקיד חיה, ושלי כהן בתפקיד רחל. לא הפסקתי לחייך. עמדתי לחצות את הכביש שפתאום ניגש אליי גבר, חילוני. שאל איפה זה רחוב סחריה. מחרת הודיעו לאבא שהשידוך מבוטל. בצירוף תמונה. הבחור ההוא, ואני מצביעה לכיוון. מאושרת. מאושרת! אבל היית בסדר, כמו שצריך. יכולת איך לספר לו. הייתה תמונה. מישהו הגן הכל מראש. מה עניתי לו בכלל? כן, אבל בגלל דבר כזה לא מבטלים שידור, ובטח שלא מנדים. בדיוק מה שלא הבנתי כל השנים. לא יכול להיות שבגלל תמונה כל כך תמונה יעשו לי את החיים. ודווקא לי? אז למה ענית? למה? אסור! אסור? מה אסור? אולי עשית דברים יותר גרועים ואת לא זוכרת. אולי לא שמת לב. אולי את לא זוכרת. לא יודעת כלום. אמא לקחה אותי כל יום לכותל, להתפלל, לבקש רחמים. דמעות כבר לא היו לי. ביום שישי חזרנו מהכותל. אבא עמד פרוע עם קרע בצווארון. אמרתי לו, אבא, החולצה נקרעה לך. הוא לא ראה אותי. ובגלל רחלי, הוא עשה עליי קריאה. ולא רק הוא, כולם. זאת התמונה? מאיפה יש לך את התמונה? זאת לא תמונה. זאת לא אני. זאת את, רואים בפירוש. זה שקל, זאת לא אני. זה יעקב הורוביץ? כן. זאת השמלה הפרחונית שאת תפרת. את ציירת את הבד הזה. זוכרת? נכון. זאת השמלה שלי. אבל אני אף פעם לא ראיתי את התמונה הזאת. אמרתי לך שלא נדעו אותך, רק כי דיברת עם גבר חילוני. ואבא בחיים לא היה עושה עליך קריאה. לא ידעתי שיודעים על זה. לא ידעתי שאבא יודע על זה. זה היה הסוד שלי. שלי לבד. שלך ושל יעקב הורוביץ. אבל לא היה כלום. אני נשבעת. אבל לא יכולה לצאת את המחשבה שאת לא תחי את זה יותר. ותיבלה לך בתוך השמן שלך. שלחתי לו מכתב לביטול השידור. מכתב? שלח מכתב לך עם צבי שלי? כן. תמונה שלך בלי גרביים. תמיד כמו תמונה כזאת. שלחתי גם למשנה. זהו. זה סופי. סופי? מה סופי? לא שלחת שום מכתב לך עם צבי שלי. שלחתי! הלוואי והיית עושה בשבילי משהו שאני הייתי צריכה לעשות מזמן, אבל לך אין אפילו אומץ להוציא את האף שלה החוצה מהחלון. את תראי שיש לי. ולא רק את האף. את כל הגוף. אני הולכת. כמה
החיים שלך. עכשיו מתחילים להרכב בדיוק כמו שלך. למה את אומרת את זה? אני לוקחת אותך איתי, מי יבוא איתך? לאן? שם. איפה שהולכים שרוולים קצרים. אף אחד בכלל לא מצלם אותך. חיה, לנו אסור ללכת עם שרוולים קצרים, את מבינה? אסור. כל החיים הלכתי עם שרוולים ארוכים. מה עזר לי? אני בגיהנום! אסור היה לך לעשות את כל המעשים האלה. מעשים? איזה מעשים? מה עשיתי? אהבתי? הסברתי פנים לבן אדם? גם לך זה יכול לקרות. לא, חיה, לי זה לא יקרה כי אסור שזה יקרה. מה שאסור לא קורה. מה שאסור לא קורה. מה שאסור לא קורה. את באה? כן. לאן? שם. מה עושים עכשיו? עושים. ריבונו של עולם, מדבר גלויות. לפעמים אין לי כוח לעולמך להיות. אנא מפניך אסתתר. מה איתן, מה אצטדק, מה אדבר? חנון ורחום לפניך גלוי. כאן יהודי שלחו את השערה הוא תלוי. מחרבת צמוד בייאוש המקסים כתולעת. השמחה נסתלקה ממני וגם הדעת. קולות מעבר לא חשים לי לעצור. אבל אני ממשיך בחושך לחשוב ושואל ומבקש